טוב, אני שמח לחזור כאן אחרי הפסקה ארוכה שהייתה לנו בחגים. זה הייתה הפסקה ארוכה למדי, אבל חזרנו ואני שמח מאוד לחבוש ביחד איתכם בחזרה את ספסלי בית המדרש, להשתעשע איתכם בדברי תורה. הפרשה השבוע, פרשת לך לך ואומר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואז חנה לגוי גדול ואברך רב הגדלה ושמך ויהיה ברכה, ואברכה מברכך ומקלך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. אברהם אבינו עליו השלום, האיש הענק והגדול הזה, שהלך וקידש שם שמיים ברבים. הוא היה יותר גדול מיתרו. כי יתרו, כשיתרו עליו השלום עזב את העבודה זרה שלו, גם יתרו עזב עבודה זרה, גם אברהם עזב עבודה זרה. אברהם עזב את הכל והיה שובר את האלילים, והיה מטיף מוסר לאמונה באל אחד, מה שנקרא מונותאיזם. ולעומת זאת, יתרו, הוא גם היה כומר של עבודה זרה. לא היה עבודה זרה במדיין שהוא לא היה עובד אותה. היה בקיא בכל העבודות זרות כולם יתרו. והיה חותן משה כהן מדיין. היו רואים אותו, זה היה צ'יף רבי, צ'יף כומר של כל הכמרים כולם. ובכל זאת, אברהם גדול מיתרו. כי יתרו שמע על האותות והמופתים. כי יתרו הצטרף לאומה. אברהם היה לבד. אברהם היה לבד, אברהם העברי, כל העולם עבר אחד, הוא עבר שני, אברהם היה לבד. אבל יתרו, כשהוא אמר, אתה ידעתי כי השם הוא האלוקים, כי בדבר אשר זדו עליהם, הוא שמע על אותות, הוא שמע ניסים. אברהם לא ראה אותות וניסים, אברהם לא שמע על פתיחת ים סוף, הוא לא, אפילו, טוב, אבל גם יתרו לא ראה, לא ראה, אבל שמע, ויש לך 600 אלף עדים. שראו דם, צפרדע, הכינים, ערוב ודבר ושכין ופתחו את הים וראתה שפחה על הים אשר לא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן. 600 אלף עדים לבד, אנשים והקטנים והזקנים, עדים בלי סוף, ומצרים וגויים וכולם מעידים שהם ראו דם וראו צפרדע וכינים ופתחו את הים וסוס ורוחבו רמה בים ועזה וכולם. אז אם זה ככה, מדהים. אז מלא יתרו, כשהוא חוזר בתשובה והוא מגיע לקחת על עצמו עול מלכות שמיים וזורק את הפסל וזורק את העץ ואבן, אז יתרו מלא, יש לו גב, יש לו גב, אומה, אומה שלמה שראו בעיניים שלהם אותות ומופתים. אבל אברהם, למי הוא מצטרף? אברהם פותח מפלגה חדשה. אברהם לא ראה, ויעבור אברהם צל, על מקום שכם, שכם ראשי תיבות שם כבוד מלכותו. היה בא, היה אומר להם, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. היו אומרים לו, מה אתה רוצה, איזה השם הוא האלוקים? היה נכנס לבתי כנסיות של עבודה זרה, רואה פסלים. היה אומר להם, חצי מהעץ עשית מנגל, וחצי מהעץ אתה משתחווה, מנשק אותו, אומר, זה האלוקים שלך? מה, אתה השתגעת, התחלקת על השכל, מה אתה... אמרו לו, אז איפה אלוקים? הרי ברור, הם הבינו שלא יכול להיות שהעולם עשה את עצמו. חייב שיהיה איזה כוח עליון. אמרו לו, נו, אז איפה? אמר להם, הנה. אמרו לו, איפה? אמר, הנה. אמרו לו, נו, איפה, הנה? מה, אתה משחק אותנו, משחק מילים אתה עושה? איפה הוא? איפה האלוקים? הנה, זה האלוקים שלנו. זה הפסל, הנה, זה האבן, הנה, אתה רואה את האלוקים של... איפה האלוקים שלך? ספר סיפורים, הנה. אמר להם, הנה, הוא כאן. אמרו לו, בוא נה, זה הבחור מדומיין. יש לו בעיה. זה כמו עכשיו אדם יבוא יגיד לך, אני רואה מלאכים. מה אתה? איפה האלוקים שלך? הנה אני רואה פה כוס, אני רואה פה ספר, אני רואה פה סטנדר. איפה? הנה האלוקים. אבל איפה האלוקים שלך? ואתם צריכים לקלוט את המציאות של עולם גשמי, כמו שכותב הרמב״ם בהקדמה, בפרק א', הלכה ג', מלכות עבודה זרה, שהוא כותב איתן זה, כמובן, מזמור לאיתן האזרחי, זה אברהם אבינו, י' עמוד ב' בבא בתרא, איתן זה היה הולך ומשוטט בדעתו ואומר, אך לבירה בלא מנהיג, לאך לגלגל שמתגלגל בלא מגלגל, לא יכול להיות, ואבין אברהם אבינו בן שלוש הכיר את בוראו. נו, אז הוא הבין את הכל בלי לראות ניסים. יתרו אולי לא ראה ניסים, אבל אתה ידעתי כי בדבר אשר זדו עליכם, שמעת ניסים, שמה וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את אשר עשה. אז זה שם כתוב וישמע, שמע על הניסים, והוא מצטרף לאומה. לעומת זאת אברהם מצטרף לאף אחד. הוא פותח מפלגה משל עצמו, מחזק את העולם באמונה באלוקים, ולכן אברהם ודאי זה יותר גדול מיתרו, כי אברהם הוא זה שפתח
את המערכה באמונה באל אחד. זוהר חדש, דף נ' עמוד א', הזוהר כותב שמה שאברהם היה אחוז בחסד, ולכן אתם תראו שאברהם גימטריה רמח, רמז לרמח מצוות. כל הרמח מצוות אברהם, הזוהר כותב, איך תדע אם אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא? איך ניכר אהבה? אני אוהב את הילד שלי. איך ניכר שאני אוהב אותו? אה? נישוקים וחיבוקים? איך ניכר שאני אוהב אותו? משקיע! בוא אני אקנה לך. טוב, אבל אבא, אני רוצה זה, טוב, כך. טוב, טוב, יאללה, בוא אני אתן לך עוד הפעם. טוב, בוא, אני לוקח אותו, מביא לו מורה פרטי, לוקח אותו לגן, מחזיר אותו, מה אני מקבל ממנו? בחיונים, מה אתה מקבל ממנו? אחת שבאה נחת, או-הו, או-הו. אבל מה אתה מקבל מהילד? אבל אתה משקיע בו, כי אתה אוהב אותו. אדם אוהב אישה. מה הוא עושה? נותן און ביתו באהבה בו, זה יבוא זו לו. נותן לה, קונה לה, יעלומים, לוקח אותה פה, לוקח אותה, לא כמו איזה אחד אמר לי, אני לוקח את אשתי לקופיקס. אומר לה, מה שאת רוצה תקני. אמרתי לו, קמצן, מה זה, 5 שקל, 6 שקל, מה אתה אומר לו בשביל זה? אמרתי, מה שאת רוצה תקני, מה אני אקח אותה? לקפה ממילה? שם המים עולה 1,000 שקל. נו, מה אני אעשה? יש גם כאלה. אז אתה רואה שאדם אוהב מישהי, הוא נותן לה, הוא קונה לה, והוא לא מרגיש שהיא מחסירה ממנו, כי הוא אוהב אותה. באהבה בו זה יבוזו לו. אנחנו כבר זקנים ומבוגרים, אבל אנשים הצעירים, כשהם באמת יש להם אהבה, זה אהבה עזה מאוד. כשאתה צעיר, אתה רואה את העולם שחור ולבן. הרגשות יותר מחודדים, האהבה יותר עזה, השנאה יותר עזה, הכל יותר חד. ככל שאתה מתבגר יותר, אתה רואה שהחיים קצת יותר אפורים, וזה לא כל כך נורא, ולא כל כך חזק. הצבעים הולכים ודוהים. אבל כשאתה צעיר, ייתן כל און ביתו, באהבה, יש לו אהבה לאיזה... פה זה יבוא זולו. אומר הזוהר, דפנו נאי זוהר חדש, אברהם אבינו אוהב את הקדוש ברוך הוא. מה עושה? האהבה ניכרת בנתינה, הוא נותן לה הקדוש ברוך הוא בלי סוף. נותן לה הקדוש ברוך הוא ונותן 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 והולך ומקדש שם שמיים בעולם. לכן כתוב שמה ואברהם ויעבור אברהם. מה זה ויעבור אברהם? אומר המדרש, העביר על מידותיו, העביר על ממונו, העביר על כבודו. הכל לכבוד הקדוש ברוך הוא. מה זה העביר על מידותיו? היו מבזים אותו. מדומיין, אתה אומר שהאלוקים שלך פה? הנה, דיברנו על זה. מבזים אותו, איפה האלוקים שלך? מה אתה? וכל העולם כולו עובד עבודה זרה והוא אחד. ולא שאל אברהם, אבינו את עצמו, אם באמת זה נכון שיש אלוקים, איפה כולם? הוא לא ראה את מתושלח, את למח, את שם, כל אלה, שם ועבר. לא ראה, הלך כבר, זהו, נגמר. הוא היה לבד, לבד. הוא לא שאל את עצמו, מה, אני היחיד, אני המשוגע פה? אני היחיד המשוגע שאני רואה שיש אלוקים וכל השאר עובדים מאלילים? מה, פוקחזים היה מדבר? פעה דף למדלת בירושלמי, אם אתה לא יודע מה ההלכה, תצא, תראה את רוב הציבור מה שנוהגים, זה האמת. בוא אברהם, תראה רוב העולם עובדים עבודה זרה, אולי זה האמת. והוא לא התפתח אחריהם. והוא היה צועק להם, השם הוא האלוקים, היה עושה עצרות עם, עם המיקרופון הזה של הבסטות. אתם מכירים את המיקרופון של הבסטות? נו. זה ככה, זרק אותו נמרוד לכבשן האש, עצבן אותו, קדוש ברוך הוא הציל אותו. עד שעלה אברהם אבינו וברך, מגן אברהם, ולא קרה לו כלום. זה מה שרשי כותב כאן, ואהיה ברכה שלא חותמים אלוהי אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. תראה, אתה גיבור לעולם השם, חיי מתים וכו'. לפני זה יש לנו ברוך אתה השם מגן אברהם. לא אומרים מגן יצחק, לא אומרים מגן יעקב. גם על יעקב הוא יגן. מלבן, מאסב, מבלי סוף יגן על יעקב. גם על יצחק הוא יגן, מאלי מלך. ומה מברכים? מגן אברהם. למה דווקא מגן אברהם? לרמוז לך שעושים כבוד לאברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא יגן עליו מפני כל העולם כולו. עכשיו אתה בא, אתה אומר לכל העולם, כולכם שוטים, עובדים עבודה זרה, שוטים. לא יקום איזה משוגע אחד, מה כך אתה מדבר לאלוקים שלנו? יעמוד, יערוג אותו. הרי זה הגיוני שזה מה שיקרה. ברור שזה מה שהיה צריך להיות קורה. אתה מדבר על האלוקים שלנו שהוא אבן ועץ? בוא נראה לך מה זה. תופסים אותו, הורגים אותו במקום. איך פתחת את הפה על אלוקים? הרי זה מלחמת דת. זה מה שהערבים עם מחשים עמוסים. בשם הדת רוצחים והורגים ושהידים. נו, מה תעשה? זהו, זה מלחמת דת. מישהו היה צריך לקום להרוג את אברהם אבינו, זה כנגד כל העולם. מגן אברהם. הגן עליו הקדוש ברוך הוא יותר מכולם. והטעם על דרך הסוד, למה עושים מגן אברהם? אחד הרמזים שיש בזה, אברהם אחוז בחסד, רוצים לעטות את הדין לחסד. לא רוצים מגן יצחק, זה דין. מגן יעקב, זה רחמים, זה ממוצע. אנחנו רוצים למתק כמה שיותר. מגן אברהם, ממתקים את זה.
נו, אז זוהר לך לך בדף פיוו, רצו את אברהם אבינו, לקחו את לוט, תפסו אותו, רצו להרוג אותו, לקחו את לוט, ואז אברהם יוצא למלחמה כדי להגן על לוט בן אחיו. לא כי אכפת כל כך, היה איזה עניין שלקחו את לוט, הרי לוט היה, לא היה הכי צדיק. לא היה הכי צדיק, וראינו מה שקרה לו במערה, והגמרא אומרת בשוכבה לא ידע, אבל בקומה הוא ידע, לכן נקוד על בקומה, נכון? נזיר דף חף ג' הוריות י' א', למדנו. לא, לא היה כזה צדיק, אמר בשלי השער הגדול הזה, אותי לקחו, אותי רצו, רק לוט ואברהם היו דומים. אז אמר, אני הולך יציל אותו. אתה רואה שאברהם היה רדוף, כל החיים שלו רדפו אותו. ויעבור אברהם בארץ, העביר על מידותיו, שתק. אמרו לו, אתה מבוזה, מה אתה עושה? שתק. העביר על מידותיו, העביר על ממונו. לכבוד הקדוש ברוך הוא, פתח אשל בבאר שבע סוטה דף יוד. אשל אכילה שינה לינה, היה מביא להם, אתם חושבים, הגיש להם שם, פלאפל מת? מה הגיש להם שם? פלאפל שהשמן הזה, זה עוד מנס פח השמן של חנוכה, שלא נגמר השמן. מה, אני רוצה שמשרד הבריאות ייקח עם טיפות, אתם יודעים שעם טיפות, תיקחו טיפות מהשמן הזה, שימו אותו במבחינה, תראו כמה ג'ורמס, כמה זוהמה יש בזה, בשמנים האלה, ששמים על זה. נו, מה תעשה? השמן לא נגמר, פח השמן לא יחלה. נס, נס גדול, נס גלוי. ואת הפלאפל, יש כאלה, הוא תוכן לך עם המקל של השום. תוכן את הכל, הוא אומר, יאללה, הכל זה אורגני, שאוכלו את הכל. מה תעשה? אתה אוכל את זה? אברהם לא הגיש פלאפל שם, זה לא עולה על שולחן מלאכים. שרה שמם לישון שרה. שר, יש שר בכנסת להבדיל, יש שרה בכנסת להבדיל. שרה הייתה שרה, היה לה שררה. היא אישה כזאת, היא מיוחדת, מה היא תגיש פלאפל? עשתה להם אוכל, סטייקים, הייתה עיראקית. הייתה עיראקית, מה היא הייתה? אשכנזייה? מה היא הכינה להם? גפילטה פיש? הכינה להם פלאו, אבג'י, ג'טבית, אחמר, מרק, רשד, סביך, הייתה עושה להם שם פאצ'ה. אתה יודע מה זה פאצ'ה? וואי, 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 זה כל הבית ריח גן עדן. אתה לא יכול ללכת לבית כנסת. אה? תביא דוגמה, בסדר. תלך לוודוף אסטוריה, יעשו שם פאצ'ה. מה, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה, מלמד שנשים צדקניות היו קמות בליל שישי. לא היום עד הדקה ה-90 היא מחכה שייכנס השבת, ואז אולי תכניס בטובה תועיל להדליק את הפלטה, בטובה. היו קמות בלילה ליל שישי, 7 סוגי סלטים. אם זה מרוקאית, 15 סוגי סלטים, 18 חי סלטים. איך אמרו, יש כאלה יש להם חי סלטים, יש כאלה יש להם סלט חי. סלט אחד חי, תלוי על איזה, מה זה, מה זה. נו, מה תעשה? סוגי סלטים, ומטבוחה, ומחמומה, וחצילים, ורשת, וזה. אני רואה, אתם מתים מרעב. והייתה עושה ככה. ומה אתם חושבים, זה כמו היום? שמה את הכל בסיר סוגרת, אומרת, עשיתי חמין? היו עושות פאצ'ה, מעיים של הבהמה, שזה היה מסריח, אני זוכר עד היום, סבתא שלי הייתה לוקחת את המעיים של הבהמה, מחברת את זה לברז, וכמו צינור, שוטפת את הכל, ומסריח כל הבית, אתה לא יכול לנשום, ואז הייתה מעבירה את זה לצד השני, ושוטפת את הכל, ומכשירה את זה, וממלא את זה באורז, עם צימוקים וצנוברים, וקורקבנים. אתם רעבים? הייתה ממלא את הכל ככה עם קינמון ופלפל שחור והל, איזה ריח, כל הבית ריח חג. מה, ואתה חותך את זה וזה רך וטוב, אך. די, פיקוח נפש, דוחה כל התורה. אז עכשיו זה מה שהייתה שרה מכינה להם. זה מה שכתוב, העביר על מידותיו, מבזים אותו שותק, העביר על ממונו. נתן לה שהיא תעשה להם, והיה להם העבדים, תני לעבדים שלך שיקלפו את השום. מה יש, מה צריכה לקלף? אמרה, לא, זה מצווה לקדש שם שמיים בעולם. הבעל שלי היה מקדש שם שמיים, והוא מקדש שם שמיים בעולם בזכות האוכל, גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים. אתה רוצה לקרב? דיברנו על זה כבר כמה פעמים שנה שעברה. אתה רוצה לקרב? תביא אוכל, מה יש בזה? תפתחו שוט מרכבות הרגמן חלק א', אורח חיים סימן ה'. שם אני כתבתי שיש עניין להביא אוכל לשיעור. מה יש בזה? לא בזמן השיעור אוכלים, כי ברגע שהפה גורס, האוזניים סתומות, אבל אחרי השיעור.
לא לפני השיעור, כי אם לפני השיעור יאכלו, ואז בחצרות אלוהינו יפריחו. לא לפני השיעור, וגם אם הוא אוכל ומילא את עצמו עכשיו, מילא, מה הוא יהיה? איזה עירני הוא יהיה בשיעור? איזה עירני? אילו הנה שמה הוא עושה. איזה עירני? לכן תן להם, וגם שיהיה ריח. כל השיעור שריח, שיעורר אותם, שיעור, זה יהיה ריח של דגים מרוקאים, מה יש בזה? תן להם, זה מעורר אותם. שים להם, אם הם נרדמים, שים להם קצת עוגיות. פעם היה פה גבאי, נראה לי קראו אותו רבי אברהם, היה מחלק פה בשיעורים עוגיות ותה. נכון? עליו השלום, לא? כי מזמן ישן, אני זוכר, עוד הייתי חייל, הייתי בא לפה בשיעורים של הרב מוצפיה, שמשמור אותו, היה מחלק כוסות של תה, היום כבר די, מי שרוצה שיקום יכין לעצמו. פעם היה משהו אחר, היה מכין לכולם, היו מביאים ארגז של עוגיות חנק. זה עוגיות, אחד אוכל לשני נחנק. אתה צריך לדפוק לו על הגב. אז זה מה שהיה. שרה אמרה, בשביל מי היה אני חותכת את השום הזה? בשביל קדוש ברוך הוא. הייתה אומרת, בשביל מי אני עושה את הפצ'ה הזה? לא עושה להם פלאפל מקפו, לוקחת זוג לובק, מכניסה במיקרוגל, יאללה תאכלו, הנה, יאללה, קדש עם שמיים. לא, הייתה מכריעה את עצמה ומכריחה את עצמה לעשות את הכי טוב לכבוד קודשא בריך הוא. הייתה מכינה את השום, הייתה מבשלת בעצמה, אפילו שהיה לה כמה עבדים, הייתה עושה את הכל מצווה בו יותר מבשלוחו. זה מעלה גדולה. אתה מפרישה חלה בשביל זה. אז זה מה שהיה מעביר על מידותיו, מעביר על ממונו, מעביר על כבודו, היה משמש אפילו לפני פחותים, אברהם אבינו. מה זה משמש לפני פחותים? שלושה, ויער אליו אדוני באלוני ממרה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, ואחר כך ראה שלושה ערביים, היה בטוח שהם משתחווים לאבק שברגליהם יוקח למעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. הלך, אמר לה הקדוש ברוך הוא, בא לבקר אותו, יום השלישי למילתו. אמר לה, מכילה, אל תעבור בעל עבדיך. הלך להביא את הערבים. מפה לומדת הגמרא בבא מציעא פ"ז, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. שהזוהר כותב בתיקונים, תיקון ו' דף כף א', שאיך שאתה מקבל אורחים כאן, מקבלים את פניך בגן עדן. איזה קבלת פנים יעשו לו בגן עדן? יפיעו רוגות חנק וכוס מים? אז ככה אתה מקבל את האורחים שלך פה בעולם הזה, ככה אתה תקבל. אבל אם אתה רוצה שמה הפילרמונית תצא לפניך עם האוקסטרה של ה... של ה... של ה... זה, פילרמונית. עלק. אתה רוצה שיבואו אליך עם צלצלי שמיים, צלצלי תרועה, יבואו עם סושי וכל מיני מטעמים שיקדמו את פניך. איך אתה מקבל כאן אורחים למטה? ככה מקבלים פניך למעלה. ואברהם אבינו העביר על מידותיו, היו מבזים אותו שתק, העביר על ממונו, מוציא כסף לכבד אחרים, העביר על, על, על כבודו. מה? היה הולך ומשמש ערבים? מה, ערבים? מוחמד, אחמד ומחמוד? באו אצל אברהם אבינו? והוא עזב את הקדוש ברוך הוא, שכינה באה לבקר אותו, והלך לקבל את הפנים שלה, אמר, מה יעזור לי שכינה שבאה לקבל אותי? לא, לא, אני לא קונה בזה שום מדרגות, אני רוצה לעשות הכנסת אורחים. עזב את השכינה, הלך למוחמד אחמד ומחמוד, אבל זה לא אחמד ומחמוד של הדור הזה, זה גם אברהם לא היה הולך בשבילהם, של הדור הזה. הלך לאחמד ומחמוד של לפני 3,000 שנה, שעוד היה להם צלם. אז הלך אצלהם, בואו, תאכלו אצלי, והיה משמש עליהם. שם להם בשר, שם להם חמאה. שאלה ידועה, איך נתן להם חלב עם בשר? טוב, זה שבוע הבא, פרשת וירא. איך נתן להם את זה? עמד עליהם, בדק שהם אוכלים כמו שצריך. שאל אם צריכים עוד משהו. היה אוסטר שלהם, המערך שלהם. זה מעביר על, מעביר על מידותיו. לכן הזוהר כותב, זוהר חדש בדף נון א', מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, יעשה מצוות. בקום ועשה. זה אוהב. ומי שירא, מפחד, נשמר מלאבים. אז מי שאוהב, עושה הרבה מצוות עשה. כי הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבה זה נתינה, זה עשייה, כמו שאני נותן לילד, כמו שאני נותן לאישה. מי שאוהב, עושה. מי שאוהב את הבית כנסת, עושה, בודק. מה צריך להגיד לך? 1,000 פעם שאין פה סבון בשירותים? כמה פעמים צריך לה... שמישהו יקנה כבר ייקח סבון? אתם יודעים כמה זוהמה יש אדם יוצא מבית הכיסא חוץ מכבודכם ולא שוטף? מה מים? מים לא מנקה. יקנה ככה גלון של סבון, זה לא צריך את הסבון הזה שכולם נוגעים בידיים, שאף אחד נגעל, כולם נגעלים לגעת בזה. קנה סבון ככה נוזלי, ישים את זה לעילוי נשמת סמי חתוקה. ואנשים ישטפו את הידיים, יהיה היגיינה.
אז אל תתרום לך שקלים, בסדר? אתה לא יודע אם לאן הולך, כן או לא, איך מה הולך, ברוך השם פה נעים אליהם עלינו הגבאים. אבל אם אתה לא יודע, אתה רוצה, תגיד שתורם לבית הכנסת 7 קילו סבון. אני יודע, 7 ליטר. מה שלא יהיה, שים, שים אגבות, שים זה. אתה רואה סידורים קרועים, תיקח את הכל, תיקח את זה לקרחייה, תחזיר את זה. אתה רואה רצפה מטונפת, תביא, תנקה. אתה רואה אין נייר, תביא, תקנה, תעשה. אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, עושה למען הקדוש ברוך הוא. נשים חושבים שכדי לעשות להקדוש ברוך הוא זה העיקר להוציא עלונים בשבת, גניזה מפוצצת בעלונים, והעלונים האלה יש שם ים של פרסומות, ים של דברים שאסור אפילו לקרוא אותם ביום שבת, ואם אתה לא מוציא עלון, אז אוי ואבוי, איך תפרסם את עצמך? עכשיו הוא גם שם את הפרצוף שלו על העלון כדי שיראו שזה אני. אז את מי אתה מפרסם? את הקדוש ברוך הוא או את עצמך? ולמה העלונים האלה? הרי יש לנו מספיק, אתה רוצה להביא, יש ספרים, תרצי ספר, אל תוציא לנו העלונים. כבר די, כבר אין מה לעשות עם העלונים האלה, תלכו לגניזות. אמר לי אחד שמטפל בגניזה, בוא תראה את היערות, כבר חפרנו את הכל, הכנסנו ים של, של, של שקיות, טונות, טונות של, של, של גניזה, נמצא בתוך האדמה, כבר אין איפה לקבור את זה. עכשיו יש שאלה באחד השוטים, שמה יעשה? האם מותר לקבור מתים על הגניזה? זאת אומרת, כבר אין מקום, אז שמו את כל הגניזה למטה באדמה, ולאט לאט הבית קברות הלך והתרחב, עכשיו הגיעו למקום הגניזה. האם מותר לצקת בטון על הגניזה, לשים אפר, ועכשיו לקבור מתים על האפר, שמתחתיו נמצא, נמצא הגניזות. אז יתירו את זה, מה נעשה? יתירו, אין מקום. אבל בשביל מה זה טוב? לא, אני בשביל הקדוש ברוך הוא. בשביל הקדוש ברוך הוא תעשה מה שצריך, לא מה שלא צריך. תעשה בשבילו, לא בשבילך. זה ההבדל. אדם ניכר אם הוא עושה גם משהו שהוא לא יודעים עליו. מה אני אשים את הפרצוף שלי על הסבון אוזלי שאני אשים פה במוסיוף? מה אני אשים? אדם, תעשה מה שצריך לעשות לכבודו, לא לכבודך. זה מה היה אברהם אבינו. באמת היה, 1,000,000%. היה משמש ערבים. היה הולך ועוזר לאשתו לחתוך את השום ואת הבצל בשביל לקדש שם שמיים בעולם. לא היה אכפת לו מהממון שלו, לא היה אכפת לו מהכבוד שלו. אז יבזו אותי, לא יבזו אותי, יזכרו אותי בהיסטוריה, לא יזכרו, כתבתי, לא כתבתי. אז בי הכל ברחו למי שהאל שלו. ויקרי השם, היה מקריא את שם השם בפי הבריות. כי באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא, כי באמת חשב על הקדוש ברוך הוא ולא על עצמו. מי שחושב על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא חושב עליו. מי שמרומם שם שמיים, השם ירומם את השם שלו. ומי שמרומם את השם שלו, השם משפיל. משפיל גאים עד הארץ, מגיע בי השפלים עד מרום. איך אתה מתנהג? קדוש ברוך הוא זוכר כל הנשכחות. הכל אפילו את הדברים, את הפינות הקטנות, את מה ששתקת, את מה שאלבת, את מה שלא, שלא קיבלת את הכבוד המגיע לך. משותק, השם יגביע אותך. לא, לא שוכח אף אחד. ומי לנו יותר מאברהם אבינו? עד היום מזכירים אותו בכל תפילה. עד היום מזכירים אותו בגמרא, בחומשים, מחכים לראות את זיו פניו בתחיית המתים. עד היום, אחד שמה עשה? קם נגד כל העולם כולו. וזה כל בעל תשובה שיש לנו בזמן הזה, יש לו בחינת אברהם אבינו. כל העולם, אמא שלו, אבא שלו, אחים שלו, החברים שלו, בעבר אחד, הוא בעבר השני. ככה זה. ויש לו את הכוח הזה, מאיפה הוא קיבל? מאברהם אבינו, לעמוד בעוז, ויגבע ליבו בדרכי השם. לעמוד בעוז נגד המסתינים ונגד המקטרגים, כמו שכותב הרמ"א באור החיים סימן א', לא יבוש מפני המלעיגים, אלא יהיה לו, ויגבע ליבו בדרכי השם. השם אמר, נלך. זהו. יש לנו גאוות יחידה להיות עבדי השם. היום זה נהיה כאילו חס ושלום, אתה צריך ללכת לאיזה משרדים עוד להרגיש לא בסדר שיש לך עוד כיפה. מה זה? נורא והיום השנייה. ואלה השוטרים, שאם הוא מרביץ לאיזה חרדי, איזה שוטר, שידע שידונו אותו על זה בשמיים, שלא תקה את רעיך. למה מה? הדם של הדתיים ניתן לאפקר? מה, בגלל שיש לו כיפה וזקן אז מותר להרביץ לו? עם אלות, באלימות איומה, אלימות פיזית ואלימות מילולית. מה זה, לערבים הם לא היו מעיזים להרביץ ככה? מרביצים לחרדים, שוברים להם את העצמות? מה, אנחנו חתולים וכלבים? לא בני איש אחד אנחנו, לא אומה אחת אנחנו, אתה מרביץ לנו, אתה מתייחס אלינו כמו אנחנו זבל? ולערבים, אוי ואבוי, תיגע מציפורן ושערה משערות ראשו, יקים עליך ועדת חקירה וגם אתה אשם. השוטר אשם שירביץ לערבי.
אבל לנו, הדם שלנו הופקר, עד מתי נהיינו דם עבדיך השפוך? ומה אתה חושב, ששוטר הזה לא ייתן את הדין בשמיים, לא תקה דם רעיך? אתם יודעים איזה סיפורים באים אליי, משהו תצלן השתי אוזניים ממה שהלך בגוש קטיף, שהרביצו להם, עשו נשים עקרות, בעטו בהם ברחם, משהו, דברים, אני לא רוצה לפתוח פה את השיחה, כדי לא להציס את הציבור לשנאה חס ושלום. רק בשביל שתראו עד לאיפה זה מגיע השנאה של החרדים. אני הייתי בארצות הברית, השבוע חזרתי, שבוע שעבר יום שני. באה שם הדיילת, הדיילת באה, באה אליה איזה חילוני אחד, אמר לה, את יכולה להביא לי תה? אמרה לו, כן, דקה אחת, הכינה לו, תה הביאה לו. אני יושב ליד. בא חרדי, אמר לה, את יכולה להביא לי תה? אמרה, תשב במקום שלך, כשאני אגיע אליך תקבל את התה. וואלה, מה? רציתי לקום. אמרתי, עזוב, עדיף לשתוק. מה זה, איזה שנאה, התפללתי מנחה, היא עושה לי, אתה לא יכול להתפלל, אני באמצע עמידה, עושה לי, תשב במקום שלך. ואני באמצע עמידה, הצידור ככה, היא עושה לי, סליחה, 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 עכשיו אני באמצע עמידה, ריבון העולמים, מה, את לא יהודיה, מה, את גויה? זה אל על, זה אל על. בושה וחרפה, בושה וחרפה. לא נתנו אפילו להתפלל. רצו לעשות שם מניינים, כל רגע הושיבה אותם, שונאת דת ולא רק אי, כל הדיילים שם. יש דיילים טובים גם, לא חצפה שלום אני מכליל. אבל זה היה קליפה. מה, פעם טיסה קודמת שהייתי שם, היה שם איזה אחד חבדניק מסכן. הניח תפילין לאנשים, במטוס. הניח תפילין, בא איזה אחד קליפה מהערב רב מהסטרה אחרה, בא אומר לו, מספיק להניח תפילין, אנשים לא רוצים להניח פה תפילין, מה אתה מיסיונר? אז ההוא מסכן החילוני שהניח תפילין, אמר לו, לא, אני רוצה להניח תפילין. אומר לו, די, מספיק, לא מניחים פה תפילין. עכשיו, הדיילת רצתה לעבור. אז הוא אומר לה, אתה לא רואה שאתה מפריע על הדיילת עם התפילין שלך, תלך תשב במקום, אתה מפריע על הדיילת. אז הדיילת אמרה, הוא לא מפריע לי. הוא אמר לה, הוא מפריע לך, הוא מפריע לך. נו, קליפה. נו. בסוף התחיל מלחמות, וכל החילונים קמו שם הקליפות מהסוסייטי שלהם, ובאו כל הדתיים, התחילו לענות, זה לא יפה, תירגעו, וזה נהיה בלגן, עד שכבר הטייס כבר ראה שנהיה בלגן במטוס, נתן בקרוז, נא להירגע, נא להירגע, נהיה בלגן, משהו קטסטרופה. בסוף יושב לידי, אחרי שכמעט המטוס התפרק, וכמעט נחתנו נחיתת אונס באתונה, בא בסוף החבדניק, יושב לידי, תסתכל עליי, תינוקות שנשבו. יא חביבי, יא חביבי. תינוקות שנשבו. כמעט מתנו. תינוקות שנשבו, שנשברו, אם כבר. נורא והיום, איזה שנאה תאומית מה שנהיה. נהיה היום ונורא. נו, אז מה תעשה? אז אין דור בן דוד בא אלא בדור שכולו חייב או כולו זכאי, הבן אדם כולו יהיה או זכאי או חייב, כבר לא יהיה באמצע. זהו, אפשר לראות את הכתבים כבר, זה הולך וניכר. יש את השקרנים, את הרמאים, את הצבועים עם הפאות והכובעים, ויש את עבדי השם האמיתיים. זהו, בן דוד בא אלא בדור שכל הבן אדם כולו או זכאי או חייב, מישהו באמצע ייפול, יתפס או לקליפה או לקדושה, כבר לא יהיה באמצע. אז זה, תראה מה המעלה של אברהם אבינו. כל המציאות שלו היה לחשוב על קודשא בריחו. זה היה אברהם אבינו. יצחק היה פוחד, היה מידת הדין, פחד כל הזמן. וישב יצחק בארץ גרר, ויגור, גור בארץ הזאת, גור. מלשון ויגור מואב, מלשון אימה, מלשון פחד. יצחק תמיד פחד. פחד יצחק היה לי, לולי אלוהי אבי אברהם. מה זה פחד יצחק? הוא כל הזמן ידע מה זה מידת הדין, כמה היא מדקדקת. כמה סטייה ימינה או שמאלה, כמה היא גורמת למעלה בעליונים. כשנאסה שולחים טיל לחלל, אם זה ימינה מילימטר, ימינה סנטימטר, שמאלה ימינה, פה זה ימינה סנטימטר או שמאלה. שמה מי יודע כמה קילומטרים אלפי שנות אור. יצחק ידע שכל מילימטר פה, כל מילה, כל הגעה, כל דבר שלא נכון, הוא יודע מה קורה בעליונים, לכן הוא פחד. ויאגור יצחק, וישב בארץ גרר. למה? כל הזמן פחד יצחק היה לי. היה מפחד, לכן הוא כל הזמן היה שקול. יצחק היה מאוד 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 שקול. אז זה היה מפחד מעשה. מלא תעשה. אברהם מאוד אוהב את השם, עושה הרבה מצוות עשה. לכן אברהם גם תריה רמח.
יצחק הוא מידת הדין, היה מפחד מהדין. עליהם נאמר כמה כמה ימים יש בהר השנה, רמח ימים, ויש לנו שסה ימות החמה. שסה רמז לקצת השמש בגבורתו, עולה בדיוק שסה כמניין שסה לא תעשה. רמח מצוות עשה זה אברהם, שסה לא תעשה, שסה זה כנגד יצחק, שלא תעשה כנגד ימות החמה, ויש לנו קצת השמש, שסה ימות השמש בגבורתו, זה מידת הדין, זה גבורה, זה יצחק. בא יעקב אבינו עליו השלום, שהוא היה כלול משתיהם, אשתם יושב אוהלים. מה זה אוהלים? אוהל של אברהם סבא שלו, אוהל של יצחק אבא שלו, ולכן הוא תלמיד, הוא כנגד תלמוד תורה, והוא אחוז בשתי אוהלים, הוא בחיר האבות, לקח את הדברים הטובים מאברהם. הרי אברהם היה לו סיגים, אין דבר כזה אדם נקי בלי סיגים. אברהם היה לו סיגים, כל הסיגים והזוהמה יצאה בישמעאל, לכן ישמעאל יוצא ראשון. למה ישמעאל יוצא מאברהם ראשון? קודם כל הזוהמה יוצאת ביצחק, עולה תמימה, אחסן, נקי, מבורר, עולה תמימה, אחסן, אבל יצחק הוא נקי מהחסדים, אבל מהגבורות עדיין יש זוהמה. בא עשיו יוצא ראשון מהרחם של רבקה. למה? עשיו זו הזוהמה של הגבורות. לקח את הזוהמה, בא יעקב אבינו יוצא מבורר, ויעקב הוא שיא הבירור. למה? כי הוא מבורר מהחסדים, כי ישמעאל לקח את הזוהמה של החסדים, הוא מבורר מהגבורות, כי עשיו לקח את הזוהמה של הגבורות, ולכן יצא יעקב אבינו שלם בגבורתו, בתורתו, מזוכח, שכינה יושבת על יעקב אבינו. ולכן תראו שהמצווה הראשונה של אברהם, מצוות עשה, לך לך מארצך, הנה פרשת השבוע, לך. המצווה הראשונה של יצחק, לא תעשה, אל תרד מצרימה. למה? לא תעשה, זה כנגד המצוות עשה אברהם, זה כנגד מצוות לא תעשה יצחק, ויעקב יושב אוהלים, הוא כנגד המצוות של התורה, שזכה ושכינה יושבת עליו. זכה יעקב אבינו היה יושב, יושב ולומד, כמו הרב שטיימן. אני ראיתי אותו פעם, הייתי מתפלל איתו בנץ. אתם יודעים על איזה כיסא הוא ישב? כיסא מעץ שהוא היה דופק לעצמו את המסמרים, לא כזה פרוור של מלכה אליזבת או ג' או ד'. כיסא מעץ שהוא היה יושב עליו דופק את הברזלים. הייתי במיאמי, מישהו לקח אותי לדרשה, אז ישבתי באוטו שלו, אוטו חדש, אף פעם לא ישבתי בכזה דבר. פתאום אני מרגיש מישהו נוגע בי, אני מסתכל, לא רואה אף אחד. מה קרה? יש דבר חדש באוטו, לקח, אתה לחץ הנהג על כפתור, פתאום יוצאים לך כמו אגרופים כאלה מתוך הכיסא, עושה לך מסאז'. פתאום אתה מרגיש אגרופים, אתה אומר, דווקא טוב, למה לא, למה לא, מה יש בזה, עבודת השם, מה יש בזה, להיות זה, נפש בריאה, מה, להיות, כן, אתה בא, ככה, עושה לך מסש, דווקא משהו טוב, לא סתם איזה נגיעות, אתה מרגיש, מחלץ את עצמותיך, שנאמר ברוך המחליץ עצמות. מה זה, אתה מבסוט? עד שהגענו לדרשה, אומר לי, טוב הרב, הגענו. אמרתי לו, חכה שתי דקות, מה, תן להם, הרב לא ישר נכנס, תן קצת לחכות, שיהיה בקשיש. משהו מדהים, כיסא מסאז' יש להם באוטו, ארצות הברית. נו, אברהם אבינו, יעקב אבינו ישב, איש תם יושב אוהלים, הזוהר כותב, זוהר ויחיד אפרש, חף ג' ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זוהר שמה כותב על הפסוק, וישב באר 40 יום ו-40 לילה. אמר רבי שמעון, וישב באר 40 יום, ולמה לא אמר ועמוד באר 40 יום? אתה נמצא אצל השכינה, אתה מקביל פני שכינה, נמצא, עלית למרום שבית השבי, עלית לראות את קודשה בריחו, לקבל את התורה, מה בישיבה? בישיבה, הרי כל מקום שזה מדובר על הגר, תמיד זה בעמידה. ברוך שאמר והיה עולם, זה על הגר, ג' ראשונים, כתר חוכמה בינה. עמידה זה באצילות, עומדים. הקבלת פני שכינה, הנה עכשיו, עושים ברכת הלבנה, בעמידה, היא לכך נמרנו מעומד. עושים הקבלת פני רבו, בעמידה, כי פני רבו זה פני השכינה, בא מקביל אותו בעמידה. כל מקום שעושים בעמידה, זה רמז לדבר עליון, לדבר גדול. למה אברהם, משה רבנו, כשעלה למרום, יושב, שמו לו שם כיסא, וישב באר 40 יום ו-40 לילה. מה זה וישב? אמר רבי שמעון, שם בזוהר ויחי רש חף ג', אמר רבי שמעון, אם לא, אין חוכמת האדם מתקיימת בו, אלא אם כן לומד בישיבה. כשלומד בעמידה,
לא זוכר את הכל. נפקא מינה לכל אלה שעומדים שם. כשלומד, טוב, מה נעשה? אין כיסאות. טוב, לא נורא, נרחיב. אז כשלומד בישיבה, התורה שהוא לומד מתקיימת בו ונכנסת לו בראש. חוץ מהפשט של בישב, וישוב הדעת, זה גם פשט. אבל בעומק של הדבר, בישיבה ככה צריך להיות. יעקב אבינו עליו השלום ישב, ישתם יושב אוהלים. יושב, מתיישב במה שלומד. מתבונן, מעמיק במה שלומד. ואז שכינה שורה עליו. כותב המדרש בראשית רבה, פרשה יוטט, אות זין. מתחילה הייתה שכינה יורדת עוד לפני יעקב, או אצל אברהם. אברהם, בקדושה, במסירות נפש, כך נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, והוא הולך ועושה ולא שואל שאלות, וישקום אברהם בבוקר, בלי שאלות, בלי הנחות, לא כמונו, מדבר על עצמי, עושה פה הנחה, פה מעגל פינות, טוב פה אני אעשה וידוי בלי לקום מהמיטה, טוב פה אני אדלג על הוידוי הגדול בשני וחמישי, אני אעשה וידוי קצר, טוב פה אני לא אעשה, אז יום אחד לא הגעתי לשיעור תורה, עושים הנחות, עבד השם לא עושה הנחות. מה כתוב עושים? ישר. מה צריך? צריך לקום, תקום. צריך להוריד את העיניים, תוריד את העיניים. צריך לפתוח את הגמרא, פתח את הגמרא. צריך לסתום את הפה, תסתום את הפה. עבד השם עושה מה שכתוב. ישמח משה במתנת חלקו כי עבד. למה לא עשה הנחות? מי שילך עבד השם מקבל על עצמו עול מלכות שמיים 100%, השם מעביר ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ 100%. ומי שעושה הנחות, יבוא עליו הצרות גם כן בהנחות. אז בשביל מה אתה צריך את זה? תהיה 100% עבד השם. בזכות המסירות נפש שאברהם עשה, הוריד את השכינה מהעליונים עד למטה לתחתונים, עד לעולם הזה השכינה שרתה. אברהם אבינו זכה, בזכות המסירות נפש שעשה, זקן בן 99, אומרים לו תחתוך את הברית מילה שלך. מה? מי יכול? הוא פחד, הוא רעד. הוא רעד, לא שהיה לו פרקינסון. אבל הוא רעד, עד שהקדוש ברוך הוא תפס לו את היד וביחד איתו קרת את העורלה שנאמר וחרות עמו הברית. מה זה עמו? מלמד שאברהם תפס והשם תפס ביחד איתו וחרות עמו הברית, קרת את העורלה ביחד איתו. ומי היה סנדק של אברהם? הקדוש ברוך הוא בעצמו. איזה זכות זה, עצום, זכות עצום. אמר לי איזה אחד פעם נכנס לבית כנסת אצלנו בניו יורק, אמר לי הרב, נראה לי שהיום לא צריך לעשות החנון. אמרתי לו למה? הוא אומר, נראה לי הייתי סנדק. אמרתי לו, נראה לך שלא צריך, נראה לך שהיית סנדק, היית או לא היית? מה זה נראה לי? הוא אומר, אני לא יודע, הלכתי פעם, הלכתי ברחוב, ויש כאן, אתה יודע, את הבדין, שהם עושים בריתות לגרים. והיה להם איזה גר אחד, וואקף, מנוע דג'או, אחד הענק, עמלק. הוא חס ושלום שהוא עמלק, אבל ענק. תבאז, ובא להתגייר. עכשיו הוא כל הזמן זז להם, פחד שיחתכו אותו, אבל צריך לחתוך את העורלה, מה נעשה? צריך לחתוך. אז ביקשו ממני, ראו אותי שם, הרבה אם מכיר אותי, אמר לי בוא תפוס לו את הרגליים. תפסתי לו את הרגליים וחתכו לו. אז אם באמת זה נקרא שהייתי סנדק, לא צריך לעשות החנון. זה נקרא סנדק אחד כזה שהיה סנדק? לא, לא. היה סנדק, להגר צדק. עושים את החנון או לא עושים את החנון? נקרא שוחט. שוחט? פעם היית בברית, משה, פעם היית בברית שהמועל במקום לברך על המילה בירך בורא מיני מזונות. נכון? זהו. כנראה הראש של המועל היה על המזונות. אז הוא כל הזמן חשב על המזונות. במקום לברך, אשר קידשנו במצוותיו ציוונו על המילה בורא מיני מזונות. ככה המועל בירך בורא מיני מזונות. לא יודע. לא, הוא לא אכל את זה, אסור לאכול את זה. יש הרמה כותב שהיו נשים שוגעות קצת, חושבות שאם הן אוכלות את זה זוכות לבן זכר, אוכלות את העורלה כדי שיקבלו בן זכר. אז מה שעושים? כן, זה מלא מחלות, ואסור לעשות את זה. מה, את קניבל? מה את אוכלת בני אדם? יש גם גבול. אלא גם מצווה שצריך לקבור את זה כדי שינצל מחיבות הקבר, כך כותב הזוהר בתיקונים. לא יודע מה היא אוכלת את זה. סמלח וזה, על האש. מה את? יש לך את? שוגעת. בשביל זה מיד בברית צריך לדאוג שהעורלה לא תיעלם. יש בריתות, העורלה נעלמת. ישר אתה תכין כוס עם אפר, נחש אפר לחמו, להציל את הילד מהנחש. מיד חורטים, מיד לוקח את האפר, שם את העורלה באפר ולוקח את הכוס איתך, אתה תקבור את זה.
אל תסמוך על אחרים, על המועל, על הזה, מי יודע איפה זה מתגלגל, האורלה הזאת, ומה עושים המשוגעים והמשוגעות. ישר תיקח את זה, תלך תקבור את זה, זה הבן שלך, זה האורלה שלך, מה? תיקח תקבור את זה, תציל את הילד. יש כאלה, הוא אומר לי, שמו את זה במפית, ועד היום הוא שומר את זה אצלו בארון. מה אתה שומר את האורלה בארון? תיקח את האורלה, שים אותו באדמה, נחש אפר לחמו, אתה שם את זה בארון? לא יודע מה הוא חושב, חבר את זה, לא, לא יודע מה. טוב, בכל מקרה, מה? כן. כן. אור של צ'יקן? נתן לה, אמר לזה האורלה. כן. אחרי שנה, מה? אכלה את זה? היא ילדה, היא באה לאודוקטור, אמר לה, כן, עבדתי. חשבתי, אתה בא להגיד שהיא ילדה צ'יקן. לא, אם כבר הסיפור שלך, הסיפורים הדמיוניים שלך, אז לפחות תעשה את זה עד הסוף. שקרים. טוב, בכל מקרה, לא, משה נאמן עלינו, כתרי עדים, כן. אז בכל מקרה, אכלה, ילדה, טוב, מהצ'יקן. בכל מקרה, אברהם אבינו הוריד את השכינה לכאן למטה. כשהוא מוריד את השכינה, ירדה שכינה לתחתונים. אז למה הייתה צריכה השכינה לרדת? מה, השם לא שם את השכינה בעליונים? אלא האדם הראשון חטא בחטא שהוא אכל מעץ הדעת, עלתה השכינה וישבה ברקיע הראשון, עזבה את העולם, יש שבעה רקיעים, חצבה עמודי השבעה, דף י' ב' עמוד ב' במסכת חגיגה. האדם הראשון חטא, לקח את השכינה, עלתה רקיע ראשון. בא קין, רצח את אח שלו, עלתה שכינה רקיע שני. באו דור אנוש וחטאו, עלתה השכינה הרקיע השלישי. באו דור המבול חטאו, עלתה לרקיע הרביעי. דור הפלגה חטאו, עלתה לרקיע החמישי. דור סדום חטאו, עלתה לרקיע השישי. באו מצרים וחטאו, עלתה לרקיע השביעי. כנגדם עמד אברהם וראה את השכינה נמצאת שם ברקיע השביעי, הוריד אותה לרקיע השישי. בא יצחק, הוריד אותה לחמישי. יעקב לרביעי, לוי לשלישי, כאת לשני, עמרם לראשון, בא משה רבנו והוריד אותה מהראשון כאן לתחתונים. לעולם הזה, זכה משה והוריד את השכינה כאן למטה. לכן יש לך שבעה לשונות של ברכה בפסוק. ועשך לגוי גדול אחד, ועברכך שתיים, ואגד לה שמך שלוש, ואה ברכה ארבע, וברכה מברכך חמש, ומקלחך אור שש, ונברכו לך כל משפחות האדמה שבע. ולמה נברכו לך כל משפחות האדמה? כי שבע רקיעים ירדה, וזכה שהשכינה נמצאת בינינו. מי שרוצה ספרים שלנו, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, כל צרה לבחר חרבה להם תורה מצוות, שנמר אדוני חפץ למעט צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.